הפודקאסטים של ישראל. בשנים הראשונות המוזיקה הייתה בשבילי לא בכירה אלא בריחה. לא ידעתי לקרוא לזה אפילו הומו בארון, לא ידעתי לקרוא לזה ילד אחר, הייתי יושב 18 שעות עם הפסנתר. וכשמשחק כדורגל בפעם הראשונה בכיתה ד' ומפגיע שני שערים עצמיים, והבנים לא מדברים איתי כמה ימים, זה טראומה. האורח של הפרק הנוכחי עשה היסטוריה בעולם התיאטרון הישראלי. אחרי שנים של העלאות מחזות זמר, תוצרת חוץ וסאלח שבתי, הוא יצר שני שלאגרים בימתיים בגזרת מחזות הזמר. ההצגה הראשונה היא בילי שוורץ, שהולתה בתיאטרון חיפה ואף זכתה בפרס מחזמר השנה. והמחזמר השני, שמופיע בימים אלו בתיאטרון הבימה וגם בתיאטרון חיפה, הוא השנה היפה בחיי. אבל מעבר לעבודתו כמוזיקאי בתיאטרון, הוא בראש ובראשונה כותב, מלחין, מבצע, שמאחוריו ארבעה אלבומים ולעיתים כמו... חשבתי שיהיה רומנטי ו... תגידי לו שזה נגמר. הוא אבא של אווה וברי ובן זוג של רן, וגילוי נאות, אני אחד מאדריכלי הקשר הרומנטי שלהם שהוביל לחופה. לאורך השנים הוא סיפר לא מעט על העשייה המקצועית ועל כל מה שהשיג והגשים, כמו גם על ההתגברות על מחלת הסרטן שתקפה אותו בגיל 24 וחזרה פעמיים, אבל אותי מעניין דווקא לשמוע מה הוא עדיין לא הגשים והשיג ואילו חלומות מסתתרים ברשימת החלומות שלו. שלום אוהד חיטמן. שלום לובל אברמוביץ. לפני שנתחיל את הפרק, אני אשמח לשתף שהפרק הוא בחסות של תוכנית מנהיגות חינוכית קסומה וחשובה בעיניי, של ארגון בשם חותם, שהוא ארגון חינוכי וחברתי הפועל לקידום שוויון הזדמנויות במערכת החינוך. בחותם מגייסים בימים אלו אקדמאים ואקדמאיות בתחומים שונים, שאין להם תעודת הוראה, שחולמים להפוך למנהיגים חינוכיים שרוצים להוביל שינוי אמיתי בחברה הישראלית. מה שאהבתי בתוכנית של חותם זה שהיא מגשימה חלומות לשני הצדדים. גם לאקדמאים שרוצים להיות משמעותיים ולקום בבוקר עם תחושת שליחות, וגם לתלמידים שיקבלו מורים ומורות עם אנרגיות רעננות וחזון חברתי. רק בתוכנית הזאת של חותם המתקבלים זוכים להכשרה ייחודית ופרקטית, ליווי צמוד בשנתיים הראשונות לעבודתם, מנטורינג אישי וקבוצתי, ובעיקר מגוון הזדמנויות להתפתחות מקצועית. למידע נוסף חפשו בגוגל, תוכנית חותם, זה הזמן שלכם לעשות את השינוי שתמיד חלמתם עליו. אני אתחיל, אני אתחיל בשאלה שאני שואל את כל מי שיושב כאן מולי, ידעת שכל זה יום אחד יקרה? כאילו, מוזיקה, אלבומים, תיאטרון, מחזות זמר, ידעת את זה? בדיעבד כן. כשאתה עובר את המסע של החיים, אתה לא יודע. Mm -hmm. לפני כמה חודשים פתאום מצאתי מחברת מכיתה ב', mm -hmm. ששם גם כתבתי שירים לזמרים, mm -hmm. כמו שיר לחיים משה שקוראים לו ז'ירז'י. ז'ירז'י? כן. אז זה מענה ללינדה לינדה? כנראה. אוקיי. Okay. ומצאתי שם את המחזמר הראשון שכתבתי בחיי, סיפורו של הגמד לולו, בכיתה ב'. וואו. ו... איך, איך השירים הולכים שם? לולו. זה היה הדמויות. הסיפור, ואז בסוף השירים, ככה. הבנתי. וה, והדבר המדהים הוא, שתמיד זה היה כאילו נמצא שם. גם כשאני, נגיד, באחרי הצבא או בתקופת הצבא, הייתי בחבורת דומינו גרוס, הייתי המוזיקאי שם, אז כתבתי שירי נונסנס קומיים, תיאטרלים, אבל זה לא היה רציני, כמו השירי חסר והאומן המתוסכל שכותב לעצמו שירים כן. עצובים. ו, וכל הזמן זה היה ליד. וגם כשיוצאתי שירים, אתה גם זוכר שהיו כל הזמן אומרים לי, השירים שלך יותר מדי תיאטרלים. נכון. וניסיתי להיות מגניב ולהיות לא תיאטרלי, כי... כאילו להיות מה... מביני עניין, מה שנקרא. כן. יקרה. ועם השנים פשוט הורדתי אותה יותר מדי. כן, אני, אני גם בחיים שלי, אני בן אדם נורא דרמטי, mm -hmm. נורא תיאטרלי, נורא קיצוני במצבי רוח. אני מאוד אוהב לצלם רגשות שלי ושל אנשים אחרים, mm -hmm. ובדיעבד זה היה שם כל הזמן, וגם יש משהו בעולמות מחזות הזמר ש... קסם לי, okay. קוסם לי, הברועה הזאת. אז זה מעניין מה שאתה אומר, ואתה יודע, אני, ככה, ככל שאני משוחח עם יותר ויותר אנשים שהגיעו להישגים יוצאי דופן, אני, אני שומע שכמעט אצל כולם הייתה איזו ידיעה פנימית עמוקה ורצון שזה יקרה להם. הם אולי לא ידעו איך זה יקרה. במקרה שלך, אגב, זה לא סוד, אתה מגיע ממשפחה שדוד שלך שנפטר זה עוזי חיטמן, היה לך איזה תווכר. כאילו... כאילו לא, מישהו לא, שאירע לא, דרך? לא, לא, לא. לא? אני אירחתי לא? והרצתי את עוזי קודם כל כדוד. אה, אה, מאוד אהבתי את, ה, את, ה, את הדוד. כן. ש, כן. זאת אומרת, אתה אולי רואה את המלחין המוזיקאי. רק עכשיו, בגיל, לפני שנה וחצי, אני יצאתי פתאום עם מופע של שירים, שאני שר שירים שלו, כן. אני נמנעתי עם שירים של עוזי, להצליח ולהיכשל בזכות עצמי, הקדישה הזאת. ברור, ברור. אבל אני יכול לומר לך שלא ידעתי אה, אה, באמת מה אני אהיה, כי... אני עד היום סוג של ילד, ילד חולם, אני סוג של פיטר פן שלא מתבגר. ואני יכול לומר לך שכשנכשלתי בדרך, ברור שלא, לא ראיתי בזה כישלון, אמרתי, העולם לא מבין. או, אני עוד לא שבע. או, אני רוצה עוד. אני רוצה לעוף, מה שנקרא. כן, כמו השיר שכתבת לרל סקאט בפסטיגל, אלחנטה. אבל, מה, אז מה עשית כדי להיות זמר, כותב, מלחין? תראה... קודם כל, כל, אם להודות, בשנים הראשונות המוזיקה הייתה בשבילי לא בחירה, אלא בריחה. Mm. אני אפילו לא הייתי חבר של החנונים. לא ידעתי לקרוא לזה אפילו הומו בארון. לא ידעתי לקרוא לזה ילד אחר. הייתי יושב 18 שעות עם הפסנתר. וואו. וכשמשחק כדורגל בפעם הראשונה בכיתה ד', ומפקיע שני שערים עצמיים, והכיתה, והבנים לא מדברים איתי כמה ימים, <laughs> זה טראומה. עכשיו כשאני רואה את הילד שלי ואת הילדה שלי משחקים כדורגל, ובכור כדורגל, ומתעניינים, זה, זה תיקון, כן. מה שנקרא. אבל אני חושב ש... אה, אני חושב שמה שעזר לי זה כמה דברים. א', א', א' הילד שבי, mm -hmm. שכשאני נכשל, אז אני כן, אני בוכה, אתה מכיר אותי בחיים אישיים, אני עם מצבי רוח קיצוניים, אבל מה? אני תמיד אומר, הם לא מבינים, אני עדיין מחפש את הדבר הבא. אוקיי, אמרו לי לא, אבל אני יודע שאני... זה אחד. והדבר השני, בדיעבד אני מבין שיש לי הפרעת קשב וריכוז מאוד קשה, ואחד הדברים שאני כפיתי על עצמי מגיל צעיר, זה לא לחלום על המטרה, אלא לקבוע את המטרה וללכת אחורה. Mm. זאת אומרת, כשאני מתחיל לכתוב מחזמר, אני מצליח לרתום אנשים איתי, יוצרים, שחקנים והכול, גופים תיאטרונים, כי אני מבין איפה זה יהיה בסוף. כמו שהנה אני אומר לך ומסתכל לך בעיניים, אה, אה, השנה יפה בחיי שעכשיו בחיפה ובהבימה, זאת לא התחנה הסופית. Mm. אני הבנתי מה הייתי צריך לשפר מבילי שוורץ, וכראיה, אה, יש יותר התעניינות, ואנחנו בשלבים הראשונים, אה, לגבי איך לקדם את זה. כי אני אומר לך שהתחנה הסופית היא... כשאומרים פרס טוני זה משהו שהוא נורא עגל זהב, אבל פרס אני... פרס טוני, אני... למי שלא מכיר, זה פרס התיאטרון זה בארצות הברית. זה האוסקר וברית. של התיאטרון, כן. או פרס אוליבייש, כן, שזה מווסטן, כן, כן. בלונדון. כן. אני חושב שהמטרה שלי היא לקום בבוקר ולכתוב וליצור, בלי דאגות כלכליות כמובן. כן. אה, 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 ברמות הכי גבוהות, יכול להיות שזה... אז זה מעניין מה שאתה אומר, אתה יודע, מה שאני שומע בדברים שלך, בעצם, זה כאילו אתה מרשה לעצמך לחלום בענק, טירוף שמישהו מהצד יכול להגיד, הוא מטורלל, הוא נכון, לא מחובר נכון. למציאות, נכון. הוא מגלומן, אבל אתה... ואני חושב שזה מה שנותן לך את ה... את הספייס ליצור, כי אתה חושב בגדול, אתה יודע. ואתה אומר ספייס, מאז שנולדו הילדים גיליתי שמוזה זאת המלצה. Mm -hmm. זאת אומרת, אני לא יכול <אגם>, לכתוב okay. מתי שאני רוצה. אני יודע שאני מכניס לפעמים ליומן. כשאנשים אומרים לי, אה, יש לך יום פנוי. לא, אין לי יום פנוי. הילדים בבית הספר עם שמונה, אני כותב עד ארבע. שמונה וחצי, חוזרת המוזה. זה בדיוק מה שאני אומר בקורס כתיבה שאני מעביר. אני אומר, מוזה זה תירוץ של עצלנים. נכון. כי זה לא שיד אלוהים באמת נוגע לך בראש, וזה, כלום. יובלי, אין שום דבר, אין מוזה, כשהבמאי, משה קפטן, היה מתקשר אליי עכשיו בתקופת החזרות, בתשע בערב, ואומר לי, אוהד, למחר בוא נזרוק את השיר הזה ותכתוב שיר חדש, או ת Mm -hmm. ומכיוון, הנה עכשיו אני הנסקופ שבחיים לא אמרתי, כן. אני, בן אדם ש... אני בן אדם שדוחה פרויקטים תמיד לרגע האחרון. <laughs> ואני חולה במחלה שכאילו תלמידים שלי לפעמים באים אליי ואומרים לי, מה, כן, כן, אני דוחה לרגע האחרון. אבל הדרך שלי לנצח את זה, היא בזה שנגיד, אה, למשל, אני, אני אגיד לך, אה, אתה אומר לי, יואל, תכתוב לי משהו, אני אומר, אין בעיה, ביום שלישי הבא אני מגיש לך את זה. עכשיו, אין לי ברירה. אני חייב להכניס לי סשנים של כתיבה, בשביל שביום שלישי הבא זה יעבוד. ברור. ורק ככה אני מצליח להתקדם צעד צעד. אוקיי. אני עושה רגע קפיצה. הזכרתי בפתיח שחלית בסרטן בגיל 24... שכחת פרט חשוב. מה? התקף לב לפני ארבע שנים. נכון, אתה בכלל, אתה יורם גאון מקרובים קרובים עם כל ה... ריגת אדמה בנפאל. בנפאל, המון דברים, נכון, אפשר, אפשר להקיף פה הכול. מחזמר. מחזמר. ממש מחזמר. וזה חלק מהדברים נמצאים במחזמר החדש. אבל חליטה בסרטן מגיל 24, חליטה פעמיים, לא קל בכלל, יצאת מזה. מעניין אותי לדעת, אפרופו בהקשר של חלומות, ואתה יודע, בוא נגיד, <laughs> לראות את המוות שם באופק. והיו ימים שזה היה נראה היו כמו... היו ימים, ואפילו הייתה לי חוויה שהבנתי מה זה. כן? שהרגשתי... אני זוכר איזו סיטואציה הזויה, מכוננת, אפשר לומר. שאני אה, אה, בוכה, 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 כואב לי, וזה היה בבית של ההורים שלי, ואבא שלי מנסה להרגיע mm. אותי, ופתאום לא כואב לי, ופתאום אני מסתכל על אבא שלי מהצד, עכשיו אני לא יודע אם זה חלקיק שנייה, לא חלקיק שנייה. היו לי כמה חוויות כאלה בחיים, mm. כולל האחרונה. אה, אה, ואני כאילו מבין... שיש פה איזה משהו שהוא מעבר למימד של מה שאנחנו uh, רואים. תקרא לזה אלוהות, זה לא... Okay. יש פה okay. משהו גבוה מאיתנו. אבל מה, מה הדבר הזה, המחלה הקשה והמטלטלת הזאתי, עשתה בך כאדם, אה, אפרופו להגשים חלומות. אמרת, החיים I... קצרים, אני עכשיו מסתער I... על הכל, לא, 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 או לא, לא. להפך, I... אני עכשיו רק נהנה. אני צוחק, אחרי הסרטן הראשון עשינו מסיבה, שקראנו לזה מסיבת ניצחון. וראיתי את האור, והחיים, שם. וכולם עם נאומים מרגשים, ואני שר, וכאילו זה... ואז חזרה המחלה. <אם> אני חושב שכל הדברים שאני עובר לאט-לאט מזקקים אותי כבן אדם, זה לא מה לעשות, אלא על... בעיקר מה לא לעשות. אני לא עובד בעבודות שלא בא לי. מעניין. אני לא עושה דברים שלא בא לי. אני גם, בדיוק לפני שעכשיו התחלנו, אפילו אמרתי לך, זה שנם שלושה משפטים עובדי רקורד, אני פחות ופחות uh, קורא לאנשים חברים. אני <אם> <אם> אני בן אדם מאוד חברותי, יש הבדל. אני בן אדם שמאוד אוהב לשתף פעולה עם יוצרים אחרים, אבל uh, אני יותר מזוקק בלהשקיע באנשים שיותר חשוב לי להשקיע בהם. הבנתי. אני yeah. יכול לומר לך שנגיד הדבר שהחזיק אותי בתקופה המטורפת של כל החזרות של מחזמר, זה uh, השעתיים, שלוש הפנויות ביום שהיו לי, וזה עם רן והילדים. Mm. מה שנקרא איזון ובלמים. אני, אני למשל לא רואה את עצמי אי פעם מפסיק להיות מורה. כמו שאני רואה. כי המורה נותן לי שני דברים. א', שומר אותי על הכושר של החומרים שהם נורא קשים, צריך כל הזמן לתרגל אותם. וב', זה לצאת מהבועה של עצמך ולהיות עמדה אמיתית בשביל הצלחה של אחרים. אוקיי. Okay. גם יש, אתה יודע, עד לפני שנתיים-שלוש, אני מודה שגם הייתה לי אפילו קנאה לפעמים לתלמידים לשעבר שפתאום פורצים. אבל פתאום אני מסתכל אפילו על עולם מחזות הזמר בארץ, ווואלה, 70-80 אחוז מהמוזיקאים שעושים היום מחזות זמר בארץ, היו, או שהם עדיין תלמידים שלי. מדהים. וזה דבר מטורף. בגלל זה אני גם ראש מחלקת אה, מחזמר ברימון. מדהים. ואמרת שני דברים שאני רוצה ככה להדגיש. אמרת, אני לא עובד בעבודות שלא בא לי עליהן, לא יותר לוקח. ויותר, יותר, יותר כן, ויותר. כן. פחות ש ופחות. פחות ופחות, ופחות ש שזה נהדר. <laughs> ובאמת גם זה חוט מקשר שאני שומע מעוד אנשים שיושבים כאן, זה הנאמנות העצמית, להגיד מה טוב לי, מה לא טוב לי, כולל, כמו שאתה אומר, על אנשים. Eh, אני רואה את הבת שלי, היא בגיל ההתבגרות, אז כל, כל בן אדם שעושה לה בערך לייק באינסטגרם, היא אומרת לי, חברה שלי, חבר... רגע, רגע, רגע. רגע, רגע חבר זה משהו ספציפי, ידידה <אח> זה משהו ספציפי, מכרה זה, ומישהו מהאינסטגרם. כלומר, וזה נורא מתקשר לתכנים שאני גם מדבר עליהם כאן, על אנשים רעילים, להוציא מהחיים, וליצור סביבה. אתה יודע מה, אתה אומר את אנשים רעילים, ואני חייב לומר שזה נורא יפה להגיד, אבל בסופו של דבר, כשאנחנו יוצרים, כשאנחנו עובדים, לצערנו, אנחנו לא באמת בוחרים את כל הסביבה. ואני חושב... אני זאת, חושב על מה שאתה אומר. כי לא לא לצורך העניין, כן. אתה לא מתנהל רק... זאת אומרת, כשאני עובד, למשל, אני אתן לך, הנה, נתתי תיאטרון. כן. ברור שיש שם אנשים שאני מתחבר אליהם יותר, ואנשים שאני מתחבר אליהם פחות. כן. אבל בסופו של דבר, כולנו היצירה, כולנו התיאטרון. כן. ואני חושב שבסופו של דבר, זה פשוט להזכיר לעצמי כל הזמן מה הערכים שלי, ולהזכיר לעצמי מה אני בוחר. לראות כחיובי בתוך ותוך. בתוך הסיטואציה. בתוך הסיטואציה. אוקיי. Okay. אני קופץ קפיצה כי בעצם... כאלה אנחנו קופצים. נכון. בשנים האחרונות דיברת על העשייה המקצועית שלך לא מעט, אבל אותי מעניין לדעת מה ברשימה שלך עדיין לא הגשמת. ולכן ביקשתי ממך okay. את מה שאני ממליץ גם בספרים ובהרצאות, ליצור רשימה חדשה. ומה זה יריב? בגלל שאני סומך עליך ומכיר אותך. כן. <laughs> פשוט... <laughs> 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 יריתי הכל, ועשיתי עם עצמי תרגיל, ובכוונה לא קראתי אפילו mm, מה שכתבתי. אז כתבת פה דברים מאוד מאוד אה, מעניינים, אבל אני סומך עליך, אני סומך, שומח... כן, אין בעיה. וביקשתי ממך לרשום, אני ממליץ לכל מי שמאזין לנו, גם לרשום לעצמו רשימה של דברים אישיים, זוגיים, משפחתיים, עולמיים, חברתיים. בטח, בטח ברוח התקופה האחרונה, שהיא תקופה מאתגרת. וכן, יש לי דעות, וכן, אני לא מסכים עם דברים מסויים שקורים. אתה מדבר על פוליטיקה. החיים עצ אני בחרתי החלטה, המון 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 בזכות uh, ליבירן, שמככה במחזה משלי שנכנס לחיים שלי, mm -hmm. <coughs> ובשנה האחרונה, והוא אור ענק. אני עשיתי החלטה. דווקא בגלל שאני בן אדם עם עמדת כוח והשפעה, mm -hmm. אתה יכול להסתכל על זה. החל מראש השנה, לא כתבתי פוסט אחד, או לא צייצתי שום דבר אחד שהוא נגד משהו. Mm -hmm. הכל זה רק בעד. Mm -hmm. וכשאני כתבתי... Uh, uh, בעד הילדים שלי, כשאבי מעוז, למשל, מדבר נגד הילדים שלי, אז הנה סקופ, היו גורמים מטעמו שניסו ליצור uh, uh, מפגש. גישה, <מפגש>, מפגש. מפגש. אני לא הסכמתי לשמש על אתנה. <מת> אני, אם יש משהו שאני עושה, זה אני נחרץ בדעה שלי, אני מקבל, אבל אם יש משהו שהשתנה בי גם, אפרופו, זה שמאז שנולדו לי הילדים, אני פחות סובלני כלפי אנשים שהם לא סובלניים כלפיי. Okay. וזה, ו ואני כן משתמש בכוח שלי. מתחבר לדברים שאתה אומר, אז אני, אני מתחיל ככה לעבור על, על הרשימה, הרשימה אל מאוד מפוארת. אלוהים ישמור, לא, לא נוכל להקיף את כולם, מי שירצה אגב יוכל לקרוא בפייסבוק שלי, באינסטגרם, וואו. את כל הרשימה המלאה של אוהד. ומי שירצה להגשים לי, גם את הדברים האישיים שלו. ודאי, ודאי, תכף אנחנו נגיע לזה. <laughs> אגב, <laughs> אני לגמרי מזמין את המאזינים והמאזינות אה, לסייע לאוהד להגשים את החלום. אז החלום הראשון... אתה יודע <laughs> מה, <laughs> מי שיסייע לי בד <laughs> אני, אני אומר בקול רם, ו, ואני באמת מאמין שיכול להיות שיושב איזה מישהו בקהל שיירתם לזה. לגמרי. ועוד עשר שנים יהפוך להיות המפיק הגדול שירצה. לגמרי. אז הנה, אז, אז החלום הראשון שאני... בוא ניצק את החלומות. כתבת לעבור לגור בניו יורק או בלונדון וליצור מחזות זמר ברמות ההפקה הגבוהות ביותר בברודוויי או בווסט אנד. כפועל יוצא מזה לזכות בפרס הטוני, וגם לכתוב שירים לסרט קולנוע מלא של דיסני. אני מחבר את הכל כי זה נמצא באותה משפ אתה יודע אבל מה ההבדל לעומת 15 שנה, שנה, שנפגשנו בפעם הראשונה והרעיינת אותי? נו. No. שהיום המטרה היא לא הטוני, היא לא הסרט של דיסני. היום המטרה זה לקום בבוקר, וכאילו, מה שנקרא, הליהנות מהדרך הזה. כן. ששאם אתה אומר לי, אוהד, אני לא יודע אם תזכה, אבל עכשיו אתה כל יום קם, ואתה עובד עם האנשים שהם באפקטיים, השחקנים, המוזיקאים, הכי, הכי. זו, זו, זאת ההגשמה. כלומר, אומר... למדת ליהנות מהדרך וממה שהיא מביאה איתה. יש משפט נורא יפה שקראתי שאלבר שאל, קאמי אמר mm -hmm. על סיזיפוס, ואנחנו אומנים, אנחנו סיזיפוס, מגלגלים אבן, נופלים, נכון. מגלגלים אבן. מהבן... הוא אמר, די במאבק אל הפסגה כדי, כדי למלא את נפש האדם בשמחה. Mm -hmm. ובבילי שוורץ, למשל, במאה ההצגות הראשונות, אני חושב, בעיקר סבלתי. אוהבים, לא אוהבים, אני אומן של המחזה מראה אחד, מה זה אומר עליי? ואז נזכרתי, שיותר התרגשתי בפעם הראשונה כשמיקי קם ואני ליד הפסנתר שאלנו את הרגע מושלם. החזרה המוזיקלית עם התזמורת, תזמורת המהפכה. החזרה הראשונה שפתאום ניגנו את למד אותי את אהבה וטלי אורן ואמיר הלל אה, אה, שרו. הפעם הראשונה כשאני ראיתי את עומר זימרי ודניאל אפרת מציגים לפניי את החתונה הכי טובה, את הכורוגרפי אה, של הדבר הזה. Mm -hmm. הפעם הראשונה כשישבתי בחג המחזמר ופתאום על במה אוכל לעזור, אה, הקהל עמד שתי דקות ומחא כפיים, ואני התחלתי לבכות מההיסטריה לרן, ורן, הבן זוג שלי, הסתכל עליי, ושנינו החזקנו ידיים. זה הרגעים שלפעמים אנחנו שוכחים. עכשיו, אני, אתה מכיר אותי, אני הרבה פעמים הולך למקום של מה אין. כן. ואני עושה עם עצמי עבודה יומיומית, כולל, דרך אגב, גם עכשיו. אני לא ראיתי שום אור. גם עכשיו במחזמה החדש, אני מאוד סובל למה ולמה ולמה ולמה. כן. אבל... אני אומר, וואו, יש לי מחזמר שני. אבל אתה יודע, יש לזה מילה אחת, מה שעכשיו תיארת. מה? התבגרות. זה נשמע שהתבגרת. אני חושב שהתבגר זה לא באמת שינוי שקורה לך, אלא אולי בגלל שאני אבא, אז יש לי לפעמים אבא פנימי שמרגיע את הילד mm. שלא מוכן, לא מוכן להפסיק. אוקיי, מעניין. אז, אז אני חוזר רגע לחלום הזה שלך, כי... ואני רוצה באמצעותך לעזור למאזינים ולמאזינות שלנו, שיכול להיות שעכשיו יושב מישהו וכותב לעבור לגור בניו יורק ולכתוב מחזמר וכולי וכולי. וכו'. זה נ החלק המורכב זה הלבצע. מה מבין הדברים האלה, לעבור, בניו, לעבור לניו יורק או לונדון, לזכות בפרסתון, לכתוב שירים לסרט בקולנובי וולד דיסני, מה אתה בינתיים עושה, או יפה, עשית? יפה. קודם כל, מבחינה מקצועית, את היצירות שלי, אני עובד על אדפטציות לאנגלית, אנחנו בקרוב גם עכשיו מוצאים את... כלומר, מטע... תרגום. נכון, אלבום של המחזמר החדש נמושל בקרוב, אני מאמין, כחודשיים יהיה mm -hmm. בחוץ, בעקבות זה אחרי זה גם להקליט דמויים באנגלית. קודם כל זה הדברים המקצועיים, יש לי תיק עבודות מוכן לכל דבר. אני גם יודע שכבר הייתה תקופה שאתה בניו יורק. נכון, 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 הקורונה עצרה כל מיני תהליכים, שדרך אגב, הכל בסדר. הנה סקופ שעוד לא יודעים, בילי שוורץ לא אמר את המילה האחרונה, לא בארץ ולא בעולם, בקרוב אתה תדע. עכשיו, אני כן יכול לומר לך, שמה שמונע ממני, וזה משהו נורא נורא פשוט. ואני הארד ווקר שלא לא, לא רואה בעיניים, זאת אומרת, של המטרה. אני, כשאני אבא לילדים, אני לא יכול עכשיו לקום ולעזוב את הארץ. אני צריך שתהיה לי איזה ביטחון כלכלי. דרך אגב, הנה אם שומעים אותי, בין אם זה להיות אפילו מורה בקולג' או מורה למוזיקה, מרצה. לעבוד בשביל אנשים אחרים, הכל בסדר, המטרה מקדשת את האמצעים. שזה מעניין מה שאתה אומר, כי הרבה פעמים אנשים שמגיעים למעמד כזה או אחר, גם קשור לגיל, אומרים, לא, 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 אני, סליחה, אני עכשיו לא מוכן. ואתה בעצם אומר, וזה מאוד ראוי ויפה ושווה למרקר למאזינים, אתה אומר... אני הולך אחורה. אתה אומר, אין לי בעיה בשביל להגשים את חלום העבודה בברודוויי, ברור לי שעד שאני ארוויח מזה כסף, אני אלמד עברית או מוזיקה בקולג'. יובל, הנה סקופ, הנה סקופ, כי אני, ואני, ע בתקופת הקורונה היו את האומנים, בוא נגיד ככה, הרבה אומנים היה להם קשה להתקיים בתקופת הקורונה. הקורונה עצרה לי חלומות מאוד גדולים. 2020 הייתה אמורה להיראות אחרת. אז אני קודם כל כפיתי אה, על עצמי, גם בסגרים, את הארבע, חמש שעות ביום נטו, נגיד, לכתוב. לא יודע מה לכתוב, יקרה משהו. אני גם הבנתי בקורונה שהקשב אה, וריכוז שלי שלא יכול להתקדם בפרויקט אחד, זה מצוין. כי גם היום, למדתי שאני מפתח חמישה-שישה פורמטים בו זמנית, בשביל שאחד יבשיל, אולי יצליח. אבל אני אספר לך סקופ. כשאני הבנתי שאני צריך לכלכל משפחה, אז הלכתי ועשיתי גם הופעות בבתים בשליש מחיר ממה שאני מרוויח, גם לפני עשרה וגם עשרים איש, גם שיעורים בזום, גם שיעורים פרטיים. גם היום, הנה, גם היום, אני לא צריך את זה כלכלית, אבל בשביל שיהיה לי את הביטחון הכלכלי... כן. אז יש מספר תלמידים פרטי שאני המאמן שלהם כיוצר, כי שחקנים מוכרים, זמרים מוכרים באים אליי לאימונים. אני, אני לא מתבייש בזה. אני מבחינתי, אם צריך ללכת לעשות עבודה ככה וככה וככה, ולפעמים אני נוסע עם הרכב שלי לקריית שמונה או לאילת, להופעות או הרצאות, הכל בסדר. אני יודע מה המטרה שלי. המטרה שלי זה לחיות ברווחה. מעולה. המטרה שלי שהילדים שלי לא יכסה להם כלום. וגם אתה יודע מה? זה כבר לא להגשים את החלומות שלי. אני רוצה שלילדים שלי יהיה את כל קשת האפשרויות שהם יוכלו לגדול ולבחור להיות מים... הם... אני כבר אגיד משהו מתנשא, סליחה. ילדים של הומואים הם לא יותר מוצלחים, אבל הם יותר מושקעים. כי כשיש בעיה לילד או אבחונים מסוימים, אתה הולך ועכשיו מטפל בזה, ונותן להם את כל האפשרויות, ופותח להם את כל העולם. ואני גם, חלק מזה שאני רוצה לחיות בחו"ל, זה לאו דווקא לברוח מהארץ. אני רוצה באמת... וזה מה שמפחיד אותי כיום במדינה. אני רוצה לגדל אותם כאנשי העולם הגדול. Mm. לטעום תרבויות, שהם יחליטו לבד מה הם רוצים להיות. ואיפה. שזה גם היה באמת אחד הסעיפים ברשימה שלך. אז אני רק רוצה להגיד, מכיוון שאני שהפודקאסט הוא יחסית חדש, אז אני כל הזמן רפרש לראות האזנות ומאיפה מקשיבים. יש לנו לא מעט מאזינים מארה״ב, ישראלים מן הסתם, מסטרן פרנסיסקו ומניו יורק וכולי, וושינגטון, אז אם אתם מקשיבים לנו עכשיו, או צופים בנו ביוטיוב... אני אגיד את זה בעדינות ואני משקר לך בעיניים. כן. אני לא מתבייש להגיד, ויש אנשים שיגידו את זה כשחצן. אני אחד מיוצרים החזות הזמר הטובים היום מי שיירתם לדבר הזה, הוא יהיה מיליונר. מדהים. פשוט. כלומר, אם יש מישהו שמקשיב לנו, א', יכול לסדר לאוהד עבודה כמורה למוזיקה, מרצה וכולי, בקולג' וזה... הופעות, בכ... בארצות דבר הברית, זה כדי זה. שהוא יוכל לעבור לשם או בלונדון, אז צרו קשר. עכשיו, גם, זה לא דבר שעושים מיד ליד. דרך אגב, אנחנו מדברים, אבל אני כן אשתף אותך שרן ואני מתחילים לחשוב על מעבר, הנה, סקופ ללונדון. ואנחנו מתחילים להבין שיש כל מיני אפשרויות שיכולות להיפתח. ואני מניח שזה לא יקרה בבת אחת כאתה יודע, במכה אחת. אלא, אני כבר רואה שנה הבאה אותי שאני צריך לעשות, לחזור, להיות, כאילו... אתה מוכן לשלם מחירים, אתה אומר? אני מוכן לשלם מחירים. גם למרות שאתה כבר בין 40 ו... 6 עוד מעט. אתה אומר, לא אכפת לי לחזור בראש 17 וחצי. אתה יודע שהתבגרת כי אתה נראה נהדר לגילך. נכון. עכשיו, אפרופו... ארה״ב ולונדון, ברשימה שלך כתוב לשפר את רמת האנגלית שלי נכון. באופן ניכר ולהתחיל ליצור בה. יש לי פוביה באנגלית. מה הבעיה ללמוד אנגלית? אני כל הזמן לומד אנגלית. נו. יש לי פוביה מהשפה. כן. למרות שכל הזמן אומרים לי אנחנו מבינים אותך. אני אגיד לך מה, הייתי רוצה נו. למצוא את הבן אדם. כן. שהוא מעבר למורה, לבן, לבן אדם שהוא יהיה נקרא לזה המאמן שלי, שגילי... יש לי. מי? דיינה עולה ארצ'יק, מונית סליחה? לקחתי אותה. לקחת? בתח... גם אני, מדהימה. בתקופה שהייתי צריך לעשות את כל העבודה בניו יורק. כן. יום, היא עזרה לי מאוד מאוד מאוד. כי היא עובדת לא רק על אנגלית, אלא על התחום. אני חייב איזה משהו שהוא בעניין היומיומי. כן. זאת אומרת, אם יש אפילו בן אדם שעכשיו יגיד לי, אוהד, אנחנו עכשיו מדברים חצי שעה כשאתה באוטו, אתה מתקשר אליי, מדברים באנגלית. סתם. יש את ה... מאיפה האנג יש כזה דבר okay, שאתה okay. חצי שעה מדבר. אם יש כאן מישהו, מישהי שמקשיבים לנו, שרוצים uh, לעבוד עם, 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 עם אוהד על האנגלית שלו, ולשוחח mm -hmm. איתו uh, רבע שעה ביום בדרך לנסיעות, לקבל בתמורה uh, כרטיסים להופעות ו ו ו ו ומחזות אני זמר. אני צריך לשמור על כושר. אתה יודע, ש... אומרים את זה בספר סיפור של רוברט מקיא, כן. שכישרון הוא כמו שריר. נכון. אם אתה לא מניח דבר כנגדו, הוא מתנוון. לכן אנחנו צריכים להניח סלעים במכוון בדרכנו. לא, אבל... ולכן אתה צריך, אני חייב... לתרגל את זה, אני חייב שיהיה את התרגול. שנייה, אבל בוא, זה לא... מה שאמרת עכשיו, לשפר את רמת האנגלית, זה לא סרט של דיס. זה ביטחון, זה ביטחון. זה קשה. מה הבעיה למצוא את האדם הזה, שגם בתשלום כמובן, שלם לו 50 שקל לשיחה בטלפון רבע שעה ביום, תדברו על מיוזיקלס אנד סטאפ. אני פשוט... זה משחק שאני אומר את זה על עצמי, אבל אני סוג של עצלן. אני פשוט לא מצליח לשים את הדבר הזה ביומן. הבנתי. מורים ומורות לאנגלית המעוניינים לשוחח כל יום עם אוהד חיטמן במשך חצי שעה. הוא כדאי, יש, החיים שלי מעניינים, יש כן, הרבה מה לדבר. כן, ידברו, הוא יגג איתכם על מה בכלל, ש... בכלל, אם זה פסיכולוג באנגלית, אז בכלל... <laughs> אז הנה פעמיים, <laughs> תפתור... <ז> <laughs> לא, אני, למה אני מתעכב על זה? <laughs> כי הרבה פעמים, אתה יודע מה אני מאבחן אצל אנשים? שדווקא החלומות הכי קלים להגשמה... נדחקים מהצידה, כי אתה אומר, בסדר, זה כולה לשפר אנגלית בהזדמנות. כאילו, כל המשאבים שלך עכשיו הם על, ה, על המיוזיקלס בארקס נכון. בעולם, על דיסני וזה. אבל בוא, בשביל להצליח בעולם, אתה חייב לשפר אנגלית. נכון. זה חייב להיות בעיניי להיות בראש זה... הרשימה. אני אגיד לך מה, אני אוהב כל כך את השפה העברית והתרבות כן. העברית, אני עוצר בעברית. ואני uh, לא חושב שאני ברמה... של ליצור באנגלית, mm -hmm. כמו שאני יוצא בעברית. לכן, גם אני מסתכל על, על ישראל בתור בסיס האם שלי. כי אם, אתה יודע, במקרה הכי גרוע אני אכתוב מחזות זמר, עוד פעם, יש משחק מפגר שאני צריך קורא לו, במקרה הכי גרוע. כן. במקרה הכי גרוע אני אכתוב כל כמה שנים עכשיו מחזי זמר לתיאטרון רפרטוארי בישראל, כמחזאי, פזמונאי ומוזיקאי, זה לא רע. אבל אני יודע שאני... עוד לא יודע איך לעשות את, הטו... את הטוויסט הזה. אוקיי, okay, רגע. אני, אני קופץ ברשימה. בקיצור, אנגלית, תעשה לי טובה, יש גם עוד מורה מדהימה, הדר שמש. היא הביאה אותי גם הדר שמש וגם דיינה אוליארצ'יק, אני היום מרצה בעולם. היה, הייתה לי אנגלית של, Hello, how are you? And today I'm speaking very good. לך תתחייב לדבר הזה. אנחנו... שים את זה בראש סדר עדיפויות. זה, זה גם ראש סדר עדיפויות וגם פשוט להכניס ליום לה מהנקודה. לגמרי. <coughs> <coughs> כתבת ברשימה שלך... אין לי מושג מה כתבת. אז אני אומר הרבה דברים. אחד מה... מכיוון שחלק מהדברים כבר אמרת, אז אני רוצה רגע לגעת בלהביא לשינוי סטטוס הגייז בכל הקשור בהבאת ילדים לאורן. נכון, אני עושה את זה. אני אגיד לך גם איך אני עושה את זה. כן. קודם כל אני מתייחס לחיובי. זה שלברי ואווה יש דף אינסטגרם, זה אומר שאנחנו חושפים מה שאנחנו בוחרים לחשוף. זה שאני משתף על החיים האישיים שלי, אני אגיד לך משהו מאוד מרגש, בין אם זה עשינו את אימא מחליפה, נכון. ובין אם... בוא... אם משה גלאמין היה איתה... היה גם סרט תיעודי. סרט תיעודי, רן ואוהדי, שמירי פרלמן יצרה. נכון. תהידה אותנו שמונה שנים. אני רוצה לספר לך שתי דוגמאות שייתנו לך את ה... יבהירו לך. אחרי... עם מחליפה, קיבלתי פתאום הודעה בפייסבוק מסטטוס שאתה רואה שיצרו אותו במיוחד. והיה שם הומו שהוא הומו חרדי, שהוא אמר, תקשיב, אני הומו שעובר כרגע טיפולי המרה. ובזכות זה שראיתי את הפרק עליכם, אני יודע שיש תקווה ואני לא רוצה להתאבד. וואו. עכשיו, זה אחד. דבר שני, אני לא פעם ולא פעמיים עוצרים אותי או עוצרים את רן או את שנינו ברחוב, אה, אה, דתיים ודתיות, שאומרים, תקשיב, לא ידענו איך זה. Mm -hmm. וזה מדהים, וזה שתי אה, דתיות נגיד קפצו עלינו באיזה אירוח, באיזה חתונה, ואמרו, יו, אנחנו רוצות לגדל את הילדים שלנו בערכים כמו שאתם מגדלים. והדבר השלישי שאני עושה, זה אני מדבר על זה, וזה משהו חדש. יש לי אג'נדה, בכל היצירות שלי, אני מדבר על הדברים האלה. בין אם זה בשנה היפה... בחיי... גם המחזמר החדש. נכון. זה לא הנושא, אבל כשהנושא של המחזמר הוא הורות בשנה הראשונה, mm -hmm. אז יש לי שם שתי דמויות, שקוראים להם לא רן ואוהדי ארוש חיטמן, אלא בן ואודי שורוש רוטמן. Mm -hmm. עם הילדים, לא אווה וברי אלא, לני ואלה, <laughs> שסליחה שאני אומר, מקפלים כביסה. ויש להם בעיה בלילה שלא ישנים, והגידול ילדים. כאילו הנורמטיביות של החיים. אני לא עושה מזה עניין, ורוב הקהל המסורתי שמגיע למחזמר, מאוד מופתע, למרות התכנים הלא מסורתיים והשמרנים. כן, כן. אבל אתה יודע, אני כן שומע, אני משל, ישבתי באחת ההצגות בחיפה, תיאטרון חיפה, ישבה מאחוריי מישהי, ואמרה כזה, אין לי שום דבר נגד הומואים, אבל למה אני צריכה לראות את זה על הבמה? ואני אומר, דווקא ברוח הדברים האלה, mm. אה, זה לא הנושא, אבל זה תמיד שם. ואני חושב שזה ששליש מהקהל שלי, שליש מהקהל שלי, הוא מסורתי, הוא דתי, וחלקו גם חי מעבר לקו הירוק. ואני חושב שזה חשוב מאוד שאני מדבר על הדברים האלה, אני מדבר על הילדים שלי, אני חושב שיש פה איזה, פה איזה פחד, אה, אה, כל אחד מהקבוצה האחרת. אני מודה שכשאני רואה חרדי, המחשבה הראשונה שעולה לי, הוא שונא אותי, mm -hmm. הוא פרזיט עליי, אה, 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 הוא רוצה להרוג את הילדים שלי, זה מחשבות שעולה עולות לי. כשאני רואה מתנחל, אני אוטומטית חושב, פנאטי, משוגע. עכשיו, למה אני אומר לך את זה? כי יש לי חברים רבנים, ויש לי חברים מתנחלים, ויש לי חברים ערבים, ויש כן. לי חברים. אבל למה, אתה יודע, ביקשתי רשימה אישית, ו... וכתבת שם להביא לשינוי סטטוס הגייז בכל הקשור בהבאת ילדים בעולם. למה במרכאות לבזבז סעיף שהוא כאילו, אתה יודע, כי שהוא לא שלך למענך? כי אני לא, אחילו, כל, בוא נגיד ככה. כשאנחנו יצאנו לדרך עם הפונדקאות לא היה לנו את הכסף, והבן זוג שלי אמר לי אם כסף זאת הבעיה אז אין בעיה. אנחנו עדיין מחזירים את החובות על ההלוואות. וואו, הילדים בני שמונה. כן, נכון. וכן, זה היה או לקנות דירה או להשקיע בלב. והלב יותר חשוב בלהביא ילדים לעולם, וזה לא הגיוני. תראה, הדיון הוא לא פונדקאות כן או לא. כי זה דיון שאני מוכן להשתתף, להביע דעתי, להקשיב. הדיון הוא שאם מאשרים פונדקאות בארץ לקבוצות מסוימות, לא יכולים שלא לאשר לאנשים, לקבוצות אחרות. נקודה. ומי שמפחד שהילדים שלי סובלים, מוזמן לבוא אלינו הביתה ולראות שהילדים הם... מעצבנים כמו כל ילד אחר, <laughs> או, אבל מצד שני עכשיו ברצינות, גם כשהם היו בגן וגם בבית ספר, אומרים המורות והגננות בדיוק את אותו משפט. הם הילדים הכי חברותיים, עם הכי הרבה ביטחון עצמי. <laughs> ומבחינתי, אף אחד לא יעז להגיד שהילדים שלי סוג ב'. והדבר שהכי מעצבן את האלה שמתנגדים לעצם קיומי, הוא שאני מדבר בחיובי, ומראה... ומדבר ומשתף על המשפחה, יובלי, המשפחה שלי, רן והילדים, זה אולי ההישג הכי גדול. כי אם היינו חוזרים להומו, שהיה בטוח שהוא יהיה לבד. אני זוכר שכשנפגשנו, הייתי מנתח לך למה נועדתי להיות בלי זוגיות. כן, מה, היית בארון, היום אנחנו חמש עשר שנה ביחד, עשר שנים נשואים, הילדים שלנו בני שמונה, ואני אומר לך שגם חלק מהרצון להצליח וגם להגיע לרווחה כלכלית, היא בשביל שיהיו להם הכלים. אני, אני, אני לא חוסך מהם, אני לא אומר להם, אתם תצליחו וזה. Mm -hmm. אני, אני, אני עוזר להם, אבל נותן להם מראה. אוקיי. Okay. אני לא אומר להם, אתם הכי... לא. איפה כש, שנמשכת לעולם התיאטרון, אני לא אומר לה, את תהיי שחקנית הכי מצליחה. או שהיא אומרת לי, אבא, אתה תסדר לי אה, תפקידים. אני אומר לה, לא, ממי. אבא, היא לסדר לך אולי אודישנים, אבל יכול להיות שתעברי, ויכול להיות שלא תעברי. ו ו ו וזה מה שחשוב, וחשוב לי לשתף את הערכים האלה. אוקיי, okay, אז אני חושב שהנה עכשיו הבאנו את ה... הקשבנו את הסעיף שלך, להביא לשינוי סטטוס הגייס בכל התשיעור. אני עושה את זה. הנה, עשרות אלפי מאזינים מקשיבים לנו, ועוד יקשיבו לנו. לא שעשינו פה שינוי רחוקתי, אבל הנה נתתי במה להשמיע את זה. אני צריך להמשיך לדבר ביצירה, ואני צריך לשתף, כי סליחה שאני אומר, הומו שיושב, או לסבית, או טרנס, שיושבים באיזה אזור בארץ שהוא קצת אולי פחות ליברלי. Mm -hmm. והם רואים שאוהד חיטמן, שהוא לא חי את הקלישאה, נקרא לזה, של מה שתמיד אומרים מצד הגאווה ומסייעות. כן. שדרך אגב, אני, אני לא נגד ולא בעד, אני חושב שכל אחד יעשה משהו נכון לו. אני מבחינתי, ההוויה שלי היא פשוט לחיות חיי משפחה. והילדים שלי זה, והחברים שלהם, זה בכלל לא מעניין אותם. כן. ואני, ואותו הומו או להט"ב שיושב, כן, הוא יכול להגשים את החלום שלו, כי... פשוט להתעקש ולהיכשל, ולהתעקש ולהיכשל. בכלל, אתה לא יכול להצליח אם אתה לא נכשל הרבה. נקודה. ברור. אבל בקיצור, בואו נסכם, להפסיק לפחד אחד מהשני. אני חושב שהכל נובע מטווח אחד. זו עבודה יומיומית גם שלנו, אדם. לגמרי. אני מתקדם ב... ב, ב קופץ. ברשימה, יש פה הרבה דברים. אני כתבת סעיף להשתפר משמעותית בבישול. כמה קטסטרופלי אתה? אני חושב שהשקשוקה שלי מצוינת. כן. אני חשבתי עד רן שאני עושה עוגת שוקולית נהדרת. עוגת שוקולית? זה נשמע לי זוועה. אבל זה מהמם, אתה היית אוהב את זה מלא סוקולד. אוקיי. רן לא נותן להיכנס למטבח, אבל רן הוא כאילו המרוקאית הסובלת. ראשית, מניסיון אתה הורס את המטבח, אתה מבשל על הרצפה, הכל מגיע לרצפה. לא, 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 אבל בוא נגיד... אני אגיד את זה בעדינות רבה. עד רן... למה אני צריך לבשל כשיש לי בשלן אליטי בבית, שאנשים מעריצים את ה... את הבישול שלו. אז אולי זה מה שמעכב אותך להתפתח בבישול? שיש מי שתמיד מקדים אותך ומבשל טוב לא, יותר? הוא לא... אני יכול להגיד לי, למה אתה נכנס לי למטבח? הבנתי. למה לא אתה לא עושה לי אבל בלגן? אבל, אבל רשמת את זה, כלומר זה כן חשוב לך. אני רוצה כי זה פשוט בא לי. בא לי להגיע לסיטואציה שאני... אני אגיד לך מה, אני אוהב לאלתר במוזיקה, אני גם רוצה לאלתר. הבעיה שכשאני עושה עכשיו את התנועה של הלאלתר הזה, כן. אז רן, מה שהוא רואה עכשיו ב... מול העיניים, זה את הלכלוך שאני אשאיר אחרי זה על השיש ואת כתמי שומן. אבל, אז אני שוב רגע, אני, אני מוצא חוט מחבר okay, בין, בין... בין, בין... התשובה נורא פשוטה. נו? No. בא לי. אז, אז מה, אז אני שואל שוב אותך, וגם את המאזינים שגם בא להם עכשיו להסתפר. רן לא נותן לי, לא לי. לא, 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 סליחה, לא, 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 זה, זה כאלה... תירוץ. אמרת, בא לי ללמוד אנגלית. שזה באמת קל, ובא לי לבשל. מה הבעיה? יש בית ספר נפלא לבישול שאני למדתי שם, נקרא, ברח לי שם משהו שולחן, לא זוכר, אחר כך תבדוק בגוגל. אתה מכיר את רענרו חיטמן. הוא ייתן לי להיות במטבח שלו? כן? אל תבקש אישור, מה זאת אומרת? לא, לא, לא. תירשם לסדנה של עשרה מפגשים ותלמד לבשל. אתה יודע מה? הנה, אני עכשיו רותם את המאזינים ולפי שצופה. הבן אדם שיזמין אותי, לעשות את זה, אני מוכן גם לתעד את התהליך בשביל להוכיח אחרי זה לי ולעצמי ולעולם ולרן שאני עובד ואני הופך להיות איימן שלו. מעולה, אז טוב. אני גם כן אתחופץ את זה בפייסבוק, באינסטגרם שלי. מי שמקשיב לנו, מקשיב לנו. אתה יודע מה? יש לי יום הולדת בסוף מרץ. כן. יאללה, שמישהו ירים את הכפפה. מי אני שמוכן אני... להזמין אותו עד... בא לי מתנת יום הולדת. להזמין אותו עד לכמה שעות אצלו במטבח, אצלו אצלה, ללמוד ממולאים, מה בא לך לדעת? כל דבר שהוא לא עג אז מי שמעוניין להזמין את אוהד חיטמן אליו הביתה, אני גם מעולה בלאכול. לכמה שעות, וללמד אותו בישול, הוא יטייד וזה, וגם יפרגן לכם זוג כרטיסים למחזמר החדש. כתבת להפסיק לכסוס ציפורניים. נכון, נורא ואיום. תראה לי, תראה לי, תראה לי. לא, תראה לי, רגע. נורא ואיום. אה, אוי, מה זה, מה זה, באמת, מה זה? נורא ואיום. מה זה, למה? זה, לא יודע. אני, יש תקופה שאני מצליח להפסיק. מרחת את הדבר הזה, אמר? עשיתי כל דבר אפשרי. קראת את האצבעות? כל דבר, לא. נו. אני מודע לזה. כן. וגם אני יודע שזה חלק מהעניין של, בעיקר עניין, עזוב אסתטי, עניין בריאותי. זה לא טוב לשיניים. נכון. ואני מודע לזה. כן. אני נגעל שאני אומר את הדבר הזה. אני, זה מגיל חמש או שש. אוי ואבוי. אבל כשהייתי ילד גם הייתי עושה את זה ברגליים, אז הכל טוב. אוי ואבוי. נורא ואיום. בוא נעצור כאן, ב-Too much information. אבל אתה אמרת שאתה רוצה... לא, אבל... אתה אבל רגע, יש פתרון? אני שואל פה את החבר'ה בא, באולפן, יש פתרון לכסיסת ציפורניים? עשיתי תתרון? כל דבר אפשרי, ואני יכול לומר שלצערי הרוב שרלטנות. כן. ואם יש פתרון שהוא... אין איזה בוטוקס לציפורניים, לא יודע, משהו... אם יש משהו רעיון למישהו ומישהו יכול... לוק ג'ל, בנייה. אני מוכן גם פה לתעל את התהליך בשביל okay, להיות בן אדם ש גבר או אישה, אנשי מקצוע, רופאים, אחיות, קוסטטיקה, לא יודע מה. אין לי בעיה לתעד את הדבר הזה. מי שיכול להביא מזור לאוהד חיטמן, זה נשמע, אגב... אם אני מביא לעצמי בריאות, ועל הדרך אני אוכל גם לעזור ולהביא בריאות לאנשים אחרים, דיינו. מעולה, לא. אני רוצה להגיד על זה משהו, כי זה כאילו מישהו מהצד יקשיב, יצחק אולי מהחלום הזה, יגיד איזה שטויות לקסוס ציפורניים. אבל זה משהו שמפריע לך. אתה סובל. אתה סובל. לפעמים זה כואב לך. כן. בוא נגיד שהחיים שלי הם אתה יודע, אני בחרתי לעצמי מקצוע ועולם שדרך אגב הטנס הזה הוא לפעמים מדהים. Mm -hmm. כי כשאתה יודע, אני עומד עכשיו בתיאטרון חיפה או בתיאטרון הבימה ורואה כאילו קהל מריע ליצירה שלי שעבדתי עליה שלוש שנים. כן. אה, בן אדם שלא חווה טנסים כאלה לא יכול להבין. מצד שני, כל דבר מילה רעה, טוק וקרק. ממוטט. על... כל... לא, כאילו מעצבנו אותך למה הוא אמרו את זה. שזה מוביל אותי לסעיף הבא ברשימה שלך, אני וואת. מצטט, זה סעיף ארוך. להפסיק לקחת ללב, וכתוצאה מזה לשלוט בעצבות ובדיכאונות שמשתלטים עליי מדי פעם, נכון. להיות חופשי בביקורתיות, בעיקר של אחרים, להשלים עם זה שלא כולם יאהבו אותי. נכון. עצם זה שאני כותב את זה, ועצם זה שאתה מקריא את זה, ועצם זה שנותנים שזה... למילים מקום, זה אומר שא', אני מכיר בבעיה. עצם זה שאתה מכיר בבעיה זה כבר 50% מהדרך. נכון. אתה לומר, אין בעיה. ואני עובד עם עצמי יומיומית על הדבר הזה. למשל... איך? איך נפטרים עובד... מלקחת ללב? קודם כל, אני אגיד, דבר והיפוכו. כשאתה עצוב, מותר לך. אל תטטה את הרגש, הרגש הזה מתחת לשטיח. אתה יודע, תיכנס למיטה ותהיה עצוב. תחווה את העצבות. מצד שני, תזכיר לעצמך, אחרי שחווית את העצבות, שזה לא אותנטי. זאת אומרת, זה לא העולם נגדך. Mm. והרבה פעמים מי שמנהל אותך זה הילד הקטן, כן. שהלא, הלא מקובל. כלומר, אתה אומר להיכנס לפרופו, לאסוף את עצמך, לתת לעצמך לשהות. לתת לך גם את זה וגם את זה. אבל חר... אז לאסוף את הפרופורציות. תראה, אני גם אומר לך עוד פעם, אחד, אחד כמו שאמרת לך, שאני בשביל לא לדחות דברים שם ביומן, אז גם פה, אני יכול להגיד לעצמי, אוקיי, אוהד, יש לך יומיים זה עוד, עוד שלושה ימים יש לך הופעה, עוד שלושה ימים וזה, כן. כן. אתה הולך עם הילד שלך לזה, יש לך דייט עם בעלך, זאת אומרת, אין... פרקטי. אני, אני פרקטי. פרקטי. למשל, אני יודע שבשביל ש... אפרופו גם זה הנושא של המחזמר, הזוגיות שבמבחן כן. בהורות, אז אני למשל עם רן, מאז שהילדים נולדו, אנחנו ממש מקפידים על זה. יוצא לנו שמינימום פעם בשבוע יש לנו דייט. מדהים, ו... חשוב. ו... וזה כאילו דייט, אבל בקטע של בילוי. אתמול הלכנו לתנות את בגדים לפרמייר. Mm. אבל כאילו, זה היה דייט. אנחנו הולכים להצגות, הולכים לחברים, מזמינים חברים, סרטים, מסעדות. נורא חשוב. מאוד. ותגיד, אתה יודע, זה מוביל אותי לסעיף האחרון שבחרתי מתוך הרשימה, אבל לפני זה רגע, שאלה. יש לי תחושה שאני יודע מה רגע, רגע, אפרופו להפסיק לקחת ללב, ולהיות במיטה, ולהיות בדיכאון לפעמים, ולאפשר לעצמך, וגם לאסוף את עצמך. אתה, אתה... זה נפלא, כי אחרי זה, אחרי זה, כשאתה חווה את כל קשת הרגשות, כן. אתה מנתב את הדבר הזה למקום חיובי, כמו לכתוב מחזמר. Hmm. לכתוב מחזמר, אני צריך לכתוב לא את עצמי, אני כותב את עצמי דרך העיניים של הדמויות. וזה נורא פשטני כשתצפה במחזמר, להגיד, אה, אוהד הוא הדמות הזאת, אה, הוא הדמות ברור, הזאת. לא. אני, אני כולן. ואתה חייב לחוות, אתה לא יכול להיות אותנטי בדמות אם אתה לא חווה את, את הדבר הזה. את, את אתה יודע, אבל, כסופר. הפתרון בלהפסיק לקחת ללב, דיכאונות ומשברים ועצבות, בין השאר זה טיפול. אתה מטופל? כרגע לא. למה? את, האמת? רק את האמת. כלכלית. קופת חולים. אז בקטע, לא, כל הדברים האלה אני כן, אוקיי, האמת, אני... בוא, בוא, בוא נגדיר את זה אחרת. אני לא מטופל, אוקיי, אני, אני אתקן את עצמי. אני לא מטופל בהיקף כמו שהייתי רוצה, mm -hmm. אבל ברוך השם אני מטופל. זאת אומרת, יש לי אה, אה, טיפולים משלימים, אה, טיפולים נפשיים שצריך לעשות, אה, אה, אני בשיחות, לא, אני, אני, אני תשאל את זה במור, נחזור. אני מטופל לא כמו שהייתי רוצה. הבנתי. אבל באותה מידה... Uh, אני אגיד לך מה, מה הבעיה שלי, אני לא רוצה מסאז' פעם בשבוע, אני רוצה כמו שהייתי בגיל 40 mm. בהודו, ועשיתי שני מסאז'ים ביום. כן. זה, זה, אני, אני צריך כל הזמן לראות מטופל. לא, למטופל. למה אני שואל מטופל? כי, כי א', אני בטיפול פסיכולוגי 20 שנה, אני חושב שמי שאני היום בקטע הטוב, והעמוד שדרה, החוסן הנפשי שיש לי, זה בנייה של 20 שנה, נכון. של מסאז' ללב ולנשמה, זה לא פריבילגיה. פסיכולוגיה זה דבר בעיקר חשוב. בעיקר שיש לך הרבה טעים במוח שצריך לעזור לארגן אותם. נכון, ואני חושב שזה דבר חשוב, גם כשאתה רואה, שזו משימה, אולי המשימה הכי קשה בעולם. הנה, אני מודה שהטיפול הכי משמעותי בחיים שלי, היה בגיל ארבעה חודשים שהילדים נולדו, מצאתי את עצמי פתאום צועק mm -hmm. על ילדים קטנים שלא ישנים בשתיים בלילה. Mm -hmm. אני לא אקרא לזה מטלטל, אבל עצבני, ונבהלתי לעצמי, ושנתיים וחצי הייתי בטיפול מדהים עם מישהי שעזרה לי להבין את המסוגלות ההורית שלי. היא עזרה לי להבין גם שזה מצחיק שאני אומר את זה, אבל זה סוג של דיכאון אחרי לידה. וואו. גם לגברים יש מסתבר את התופעה הזאת. ואני... אה, אה, אני לא... אתה יודע מה? אני בן אדם שכששגרה משתנה לי, אני קודם כל נכנס ללחץ, כמו עם הסרטן, אבל השלב השני תמיד זה להילחם, ואני בן אדם שלא ישקר לעצמו ויגיד, אין בעיה. אני מודע לכל הבעיות, ואני תמיד מטפל. כן. אני, אני פייטר. כן. נקודה. אז, אז קודם כל שמעת משהו מאוד מאוד חשוב, חשוב כי... תמיד מייחסים דיכאון אחרי לידה לנשים, אבל יש גם גברים, נכון. הרבה גברים, שחווים דיכאון אחרי לידה, אה, אה, ו ו ו ושואלים את עצמם, מה זה הדבר הזה? איך אני מתמודד איתו? לי, מה הדבר זה הכי, עשה לי? הדבר הכי לא כיפי היה להיות בבית. Mm -hmm. כשרן נותן לי את הפרוצדורות של מה לעשות עם הילדים, והילדים כמובן בוכים, ואין אני, אני לא יכול לכתוב, mm -hmm. אני לא מצליח לשים את עצמי במקום הראשון, אני לא יכול לכבוש אף אחד. אז ברור שחיפשתי את כל הדברים האפשריים ולמתוח גבולות גם מחוץ לבית. כן. ברור. אבל אני יכול לומר לך שהדבר הכי חשוב במי שרוצה לגדול ולצמוח, הוא פשוט לא להגיד... להגיד אני מתרכז רק בחיובי זה בולשיט. אני חושב שאתה צריך להבין את החסרונות של עצמך, להכיר בהן, לתת להן מקום. אני חושב שאתה... עצם זה כמו שאמרתי לך, אתה מכיר בבעיה, זה כבר חצי מהדרך. לגמרי. וגם אמרת שמישהי סייעה לך בזה, חד משמעית. יש מקצוע. חד משמעית. גם היום. כלומר, אנשי מקצוע, זה דבר מאוד מאוד חשוב. אני עובר לסעיף האחרון ברשימה המאוד ארוכה שלך. רשמת להגשים פנטזיות מיניות שלא העזתי עד כה להגשים, כולל מעבר לבן זוגי, וכמובן באישורו ובהסכמתו. יפה. מה שנקרא, וואו, בום בום. לא, לא. לא? לא, אוקיי. אני... היי דליה, אמא זוג... של לא לא אוהד. לא, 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 אני עם בן זוג שלי 15, 15 שנה. כן. אני מאחל לעצמי שאני אהיה איתו גם עוד 50 שנה לפחות. אני מאוהב בבן זוג שלי הרבה יותר בשנה וחצי, שנתיים האחרונות, מהשנה וחצי, שנתיים הראשונות ש... של הזוגיות שלנו. רן הוא החבר הכי טוב שלי בעולם הזה. הוא, המ... הוא העוגן שלי, הוא המנוע שדוחף אותי לדברים. ההצלחה שלי זה הצלחה שלו ולהפך. אנחנו חרדים להצלחה אחד של השני, אנחנו חרדים ללבד אחד של השני. אבל אני מודע לזה שיש את העניין של הכיבוש. ואיפשהו אני עברתי גיל התבגרות בגיל 40. קודם כל, הנה סקופ שאף אחד לא יודע. פינקתי את עצמי בקורס פרטי, זה נשמע מצחיק, קורס פרטי של שבעה מפגשים עם מטפל, טנטרה. וואו. כן, בשביל לשפר את ה-א' יכולות המיניות שלי, ובשביל לגלות דברים שחשבתי, באופן טבעי, חשבתי שהן כבר כאילו נעלמות ומתמוססות. אני קצת התבלבלתי בגיל 40 כשחשבתי שהרגושים ולהתחיל מחדש, דבר יותר טוב לי מאשר רן. בגידות לאו דווקא פיזיות, יותר גרוע, בגידות נפשיות. זליתותים עם... ואז הבנתי, בזכות אותה מטפלת, שהדבר הנכון, ושים לב, אני, אני, אני כאילו, אני פותח, אבל אני לא פותח עד הסוף, אני אשכחר לך, שיש מושג, שהוא המושג הבריא, בעיניי, לזוג שרוצה לשרוד. א', כמו שאמרתי לך, לתת א', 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 מקום אחד לשני, ללבד אחד של השני, א', אבל, אני קורא לזה מונוגמיש. מונוגמיש? מונוגמיש. מה זה אומר? מונוגמי. Mm -hmm. גמיש. Mm -hmm. זאת אומרת, אני ורן בני זוג, לי ולרן יש חוקים. רק אני ורן יודעים את החוקים. אף אחד לעולם לא ידע מה החוקים האלה. ואם אתה רוצה סקופ, האם הייתי עם... או האם... אני, אני לא רוצה לדבר בשם רן. אוקיי. Okay. האם אני אה, אה, הייתי עם אנשים אחרים במהלך הזוגיות שלי ושל רן? התשובה היא כן. האם רן יודע על כולם? התשובה היא כן. Mm -hmm. האם, האם אני חושב שאנחנו הגענו לסטטוס קוו אה, שאנחנו... אה, שלמים איתו, אני אפתיע אותך בתשובה, אנחנו כל הזמן לומדים את זה. אנחנו מדברים על זה. Mm -hmm. ואני אומר לך עוד פעם, אני מסתכל לך בעיניים. 아, הנה, חיי, חיי האהבה שלי לרן, האהבה שלי לרן, היא מתפוצצת מכמה שהיא גדלה בשנה וחצי שנתיים האחרונות. לעומת השנה וחצי, שנתיים ראשונות. אתה אומר משהו, קודם כל, מאוד מאוד אמיץ. וזה מאוד שלנו. אני לא פירטתי לך שום דבר פה מה. כן, כן, כן. אני לא פירטתי, אני, אני לא יחשוף דברים, אבל אני כן אגיד שהמטרה שלי זה שהבן זוג שלי תמיד ירגיש שהוא סקסי, והוא ראוי, והוא נחשב, כן. והוא מלך העולם, ואותו כנ"ל. אבל אנחנו לומדים אחרי 15 שנה. בגלל שהוא החבר שלי, אני לעולם לא אעשה משהו, בטח לא בתוך ידיעה שיפגע לו בכבוד. אתה יודע מה, גם לא יפגע בילדים שלי. כן. אני, אני מאוד שומר, אנחנו, בוא נגיד ככה, או אתה אומר, הפתעתי אותך, ברור שהפתעתי אותך, כי מי אמר שזה בארץ, למשל. אוקיי, <Okay>. לא, אז, אז הבנת, אבל, הבנתי, אבל אני רוצה קודם כל להחמיא לך שאתה... יכול להיות, אמרת כאן משהו מאוד אמיץ, וזה יכעיס יח... המון אנשים עכשיו, על כן. זוגיות מאפשרת. זה... ש... זה, זה, זה... לא... זה... זה לא זוגיות פתוחה דרך אגב. לא, לא, אמרתי זוגיות מאפשרת, קראתי לזה, עם חוקים שלכם ברורים, וזה ברשימה שלך, אתה מדבר פה על צורך, מאוד אגב טבעי, אחרי כל כך הרבה שנים, לכבוש. לא רק לכבוש, גם יגיד לך, וואו, אתה חתיך, אבל לא הבן זוג הקבוע שלך, אלא לקבל את זה ממישהו אחר. זה חשוב אגב, זה, זה... אתה יודע, אני חייב להגיד לך משהו. בזכות זה, כן. אני אוהב את עצמי ואוהב את הגוף שלי. ורן אוהב את עצמו ואוהב את הגוף שלו הרבה יותר באמצע שנות ה-40 מאשר אמצע שנות ה-30 או אמצע שנות ה-20. נקודה <קודה> מאוד <קודה> מעניינת. ואני חייב להגיד לך שלפני הרבה מאוד שנים הייתי באיזשהו קשר זוגי, וניסו אה, אה, לנווט אותי לפתוח את הקשר באיזשהו שלב. היה לי, אני, אני מאוד לא מתחבר לזה אגב, אני שומע את מה שאתה אומר, תכבד את זה, תהנה, זה הרשימה שלך, לא הרשימה שלי, אני לא, לא מתחבר לזה ברמה האישית, זה לא רלוונטי. והייתה, וה, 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 והיה לי מאוד קשה עם זה. אני גם נעלבתי בהתחלה, בה, אמרתי, מה, אני לא מספק. מה זה קשור אליך? ברור, ברור, ברור אבל, אבל הייתה לי שיחה, אני רוצה להגיד את זה לך, וגם למאזינים ולמאזינות, עם ורדה רזיאל ז'קונט, הפסיכולוגית. וסיפרתי לה, תשמעי, בבית, אמרו לי, בוא נפתח את הקשר, ונורא נעלבתי, והיא אמרה לי, יובל, רק שתדע, שזה דבר שנחשב מחשבה מאוד גבוהה, במובן החיובי של המילה. הרי באצולה הצרפתית, לפני מאות שנים, זה היה מאוד מקובל שיש פילגש והדבר הזה ידוע. אז אני רוצה להסביר, להבהיר משהו שהוא מדהים, ואני גם אולי יעזור לך בזה מה שאני אומר. עצם זה שאני ורן בשנים האחרונות מדברים על הכל, mm -hmm. שים לב מה אני אומר לך, זה מפרק 99.9% מהרצון לעשות... להגשים פנטזיות אחרות. מדהים. אנחנו נעצור כאן לשאלון מהיר, כי אנחנו כבר ממש בזנב של העם. עכשיו אין ספק שאימא שלי ואימא שלו מתעלפות. הכל טוב. חוץ מה... סליחה, אתה יודע מה? שיתעלפו, אני מאוד אוהב את דליה, שיתעלפו. או נצחיה. או נצחיה, גם אותה אני אוהב. שיתעלפו. זה... אנחנו אוהב את אבל זה המסר אולי לכל המאזינים והמאזינות. אלו החיים שלך, ולא שלהם. ואני אומר, שלהם סתם כשם קוד עכשיו, כי הזכרת את, את האימהות הספציפיות שלך. אני חושב שכל אדם צריך להגיד להוריו, אבא, אימא, אני מבין שאתם לא מבינים אותי, לא, אבל זה, זה, זה החיים שלי, זה החלום לי, שלי. יובל, החיים שלי, כן, זה המשפחה שלי. המשפחה שלי זה רן והילדים. ומבחינתי, אני אראה משהו נוראי. עם כל החברים וכל המשפחה מסביב, אני קודם כל, הם האוויר לנשימה שלי. ומכיוון שהם האוויר לנשימה שלי, אני, אני שומר על איכות הסביבה. Mm -hmm. והם מבחינתי הדבר... הכי חשוב, ולכן כאילו גם נשמע, אתה יודע, אפשר לחשוב איזה סקופ אמרתי פה, לא אמרתי פה שום סקופ. כן. כי עדיין לא אמרתי שום דבר, אני גם לא אגיד שום דבר. כן. זה אני ורן. שלום מהיר לקראת סיום. מה מרגש אותך? אוכל טעים. מה מעליב אותך? אנשים רעים. גבר או אישה שפתחו עבורך דלת משמעותית בקריירה? וואו. בקריירה? כן. אילן גלבוע, צעירי תל אביב, שלקח אותי. והראשון שאמר לי, אתה כותב שירים, והוא בעצם דחף שיר שלי ללא כולל שירות, זה היה 90 אחוז רייטינג, ואז אמרתי, וואלה, אני כותב שירים. גבר או אישה שאתה מקנה בהם קנאה בריאה. קרן פלס. קרן פלס, למה? הייתה איתי ברימון, כאילו אותה נקודה. היא במרכאות נמסיס, אבל אני מעריץ אותה. וכשאני אומר לה, אני אומר לה את זה כל הזמן. כשאתה אומר לבן אדם שאתה מעריץ אותו ומקנא בו, זה בעצם מחזק אותו וזה בעצם החמאה. במה אבל אתה מקנא? היא מדהימה, היא מדהימה. היא כל הזמן יוצרת, היא יצרה שפה משלה, היא קול נשי חשוב, גם חברתית, גם מוזיקלית. אני חושב שכל מה שהיא נוגעת בו, היא, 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 היא פשוט מוכשרת. היא גורמת לי לרצות להיות יותר טוב. דרך אגב, השני זה שלומי שבן. כשאני שומע אותו מנגן... אין מה לעשות, הוא פסטטרן יותר טוב ממני, וזה לא הופך אותי למשהו אחר. אני חושב שכשיש אנשים שאתה מעריץ אותם ומקנא בהם, זה גורם לך לא לנוח על השמרים של עצמך. הם, אני חושב, שניים משליחים עם אביב. שלומי שבן וקרן פלס. נכון. אוקיי, עכשיו, יצרת לי חשק לראיין אותם. ויובל אברמוביץ'. לא, לא, לא. לראיין אותם, אנחנו נעלה את הסרטון הזה. הוא עבר ראי מלא. אנחנו נתייג אותם, לא, אנחנו נחמיא להם ונזמין אותם להתקיין כאן. אני לא צריך שהם יחמיאו לי מקסים. מה המוטו של חייך? כאילו, מי הבן אדם? אה, המוטו? מוטו, מוטו. וואו, כאילו, מה התזה שלי על החיים? אה... תעבוד קשה בשביל <laughs> לקבל תוצאות. מתי בכית בפעם האחרונה? שמאל. למה? אה... אם הפרמיירה של ההצגה תצליח או לא תצליח, מה יגידו עליי? <sighs> תגיד, אם היית זוכה ב-20 מיליון שקלים, היית ממשיך? בדיוק במה שאתה עושה, או שהיית משנת דברים? חד משמעית כן, רק הייתי אולי פועל בפחות לחץ של חרדות כלכליות. אוקיי. אז לפני שאנחנו נפרדים... לא, תמשיך, זה כיף השאלון הזה. זה כיף? אתה רוצה עוד? עוד אה... זה כיף נורא. רגע. זה עכשיו החלק הכי כיף. אם מחר אתה מסיים את חייך על פני כדור הארץ, על מה אתה מתחרט שלא עשית? שלא הייתי יותר עם הילדים שלי. מעניין. עוד שאלה אחת? הכי כיף. מה התכונה שאתה מעריך בעצמך? עקשן. עקשן, מה התכונה שאתה חושב מעכבת אותך? לוקח ללב. לוקח ללב. אני, אני לסיום, אני, אני מזכיר למאזינים ולמאזינות שרוצים לעזור לנו, שהיו כאן כמה חלומות שאוהד חיטמן מבקש עזרה. אחד, בללמוד בישול, תפנו אליו לפייסבוק, לאינסטגרם. בישול, ציפורניים, להפסיק לקסוס, אנגלית, ואני אה, רוצה עם אנשים להיות מיליונרים ולהשקיע במחזמר שלי. אוהד <עד> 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 חיטמן היה לי... כיף גדול, או תודה אותך. על הכנות ועל הפתיחות ועל הרשימה המקסימה ובהצלחה עם המחזמר החדש ובכלל. אני מודה לכם שהקשבתם לנו, מוזמנים להמשיך ולעקוב, לדלג בין הפרקים, לשמוע עוד אורחים מרתקים כמו אוהד חיטמן שהתארחו כאן. מוזמנים לבקר באתר שלי, גוגל, יובל אברמוביץ', וכמובן למצוא אותנו באפל, גוגל, יוטיוב, כל הפלטפורמות האפשריות, ספוטיפיי כמובן. תודה רבה אוהד חיטמן. תודה חיתמן. רבה לך יובל. היה כיף. כיף ונק יותר הפודקאסטים של ישראל הוקלט באולפני אדיו המשווקת את ספוטיפיי בישראל.